כשאנחנו הולכים או זזים בלי ליפול או להרגיש מסוחררים, זה בזכות מערכת שיווי המשקל שלנו, מערכת האיזון שלנו. וכמו מערכות רבות בגוף שלנו, כשהן פועלות באופן תקין, גם אה, שיווי המשקל שלנו נראה לנו מובן מאליו. הוא מסייע לנו לשמור על איזון, להתמצא במרחב, לנווט בסביבה. היכולות האלה של מערכת שיווי משקל חיוניות לאיכות החיים שלנו, ה-well-being שלנו. אז איך שיווי משקל, בלנס ושמיעה קשורים ביניהם, ולמה זה בכלל חשוב או משנה. אז כשאנחנו מדברים על מערכת שיווי המשקל, אנחנו עוסקים במערכת שהיא מורכבת, ולצורך הפעילות שלה היא זקוקה למידע ממספר מקורות, בדרך כלל מתייחסים לשלושה מקורות עיקריים. הראשון שבהם זה איבר שיווי משקל, שהוא ממוקם באוזן הפנימית. השני הוא מערכת הראייה, והמקור השלישי, הוא התחושות ממערכות השרירים והגידים שלנו, שזו מערכת שנקראת גם פרופריאוספשן. מסתבר שמערכת השמיעה שלנו, שמסוגלת לאבד מספר רב של גירויים שמיעתיים באופן מאוד מהיר, מספקת לנו נתונים על המרחב התלת-ממדי. שסביבנו, שנמצא סביבנו, ושיכול להיות מקור מידע חשוב לבלנס שלנו. אנחנו יודעים למשל בבעלי חיים, שהטלפים ודולפינים מתמצאים ומנווטים במרחב באמצעות חוש השמע, וגם במחקרים שנעשו על בני אדם הראו למשל שאצל עיוורים מלידה, ברגע שהם קיבלו מידע שמיעתי, היציבה אה, שלהם מאוד השתפרה. אצל uh, תינוקות uh, לקויי שמיעה, בזכות ההתקדמות הרבה בטכנולוגיות שיקום השמיעה שיש היום, uh, מסתבר שתינוקות שהרכיבו להם מכשירי שמיעה, או שהם עברו ניתוח של שתל השבלול והשמיעה שלהם uh, השתפרה מאוד, יחד עם זה גם הייתה האצה של ההתפתחות המוטורית שלהם. זאת אומרת, המעברים מבש, מהשלבים השונים של הזחילה, של העמידה וההליכה. אני קלינאי תקשורת במקצועי ועוסקת באבחון של קשיי שמיעה וההשפעה שיש לקשיים האלה על התפקוד היומיומי. אני חושבת שדי ברור לכולנו ששמיעה היא חשובה כדי לפתח דיבור, לפתח שפה, לתקשר אה, אחד עם השני, ללמוד, כן, כל הנושא של למידה, בוודאי העיסוקים המקצועיים, אבל אה, מסתבר שכשיש קשיים ב ב בכל התהליכים האלה שתיארתי, אנחנו הרבה פעמים קודם כל בודקים את, ה את הנושא השמיעתי כדי לשלול uh, בעיה שמיעתית, וכנראה שהמחקרים והמידע שמתחיל להצטבר uh, יותר ויותר ב בדבר הקשר שבין uh, שמיעה ושיווי משקל, uh, הוא uh, מעיד על כך ש... אם מתעוררות בעיות בשיווי משקל, אנחנו אולי צריכים גם לבדוק את, ה, את הנושא של השמיעה. המיקום של איבר שיווי משקל באוזן הפנימית, שהיא איבר השמיעה, יכול להסביר את העובדה שכשמשהו מתקלקל, משתבש במערכת אחת, זה יכול להשפיע גם על המערכת השנייה, ובאמת, בהרבה מקרים, הרבה אנשים שיש להם בעיות שמיעה, יחד עם בעיות השמיעה שלהם מופיעות תופעות של סחרחורת, נפילות. ובעיות נוספות של שיווי משקל. הנושא הזה של הנפילות הוא אחת התוצאות החמורות של קשיים בשיווי משקל, בגלל שהנפילות גורמות לנזק משמעותי ולתחלואה רבה בעיקר בקרב אנשים מבוגרים. ומלבד ההשפעות שיש על, ה, על הפרט בהקשר של הירידה הזאת ביכולת המוטורית שלו לתחלואה הזו, יש גם היבטים רחבים יותר. החל מזה שיש עומס עצום על מערכת הבריאות ועד להשפעות כלכליות משמעותיות, כשלמשל בארצות הברית הסטטיסטיקות מדווחות על הוצאה ממשלתית שנתית של 34 מיליארד דולר לאשפוז וטיפול במקרים של נפילות ב-2000. ו-15, והייתה תחזית של הכפלה של ההוצאה, כן? 68 מיליארד דולר עד 2020. ותוצאות חמורות לא פחות, הן הפגיעה המשמעותית באיכות החיים, בעקבות הנפילה, גם של הפרט שנופל, שסובל מהמוגבלות הזו, וגם של הסביבה שלו. והדבר הזה אפילו יכול להוביל לתמותה בקרב מבוגרים. ולכן... מושקע הרבה מאוד מאמץ אה, במניעה של נפילות, גם במסגרת האשפוזים, אה, גם במסגרות הקהילה, כן, קופות החולים, כשהמטרה היא איתור מוקדם של גורמי סיכון לנפילות והעלאת המודעות של, ה, של הציבור לסיכון הזה. אה, כמו שהזכרנו קודם, יש מספר הולך וגדל של עדויות לקשר שבין שמיעה אה, ושיווי משקל אצל, אה, אצל עיוורים או... תינוקות לקויי שמיעה, אבל גם יש מספר הולך וגדל של מחקרים שהראה שאנשים אה, בוגרים שהם לא נחשבים אה, עם בעיית שמיעה, אבל יש להם שינויים שאנחנו יודעים שקורים בשמיעה עם העלייה בגיל. משפיעים גם על היכולת, היכולת השיווי המשקל שלהם או היכולת המוטורית שלהם, הם הולכים יותר לאט, הם פחות יציבים, ו ואפילו אם מדובר על ירידה קלה בשמיעה, מצאו שהאנשים כאלה, הייתה להם היסטוריית נפילות של כמעט פי שלוש בהשוואה לאנשים שהשמיעה שלהם התקינה לגמרי. כשהמחקרים גם מראים שכל הפחתה נוספת בשמיעה, אפילו של עשרה דציבל, גורמת להגדלת הסיכון לנפילה פי 1.4. אז הממצאים האלה מצביעים על הפוטנציאל או התועלת שיש באיתור מוקדם של אנשים עם ירידה בשמיעה, בייחוד כאלה שיש להם למשל ירידה משמעותית בשמיעה כתוצאה מחשיפה לרעש, שזה דבר שהוא מאוד שכיח בעולם היום. וכיוון uh, שאם uh, אנחנו באמת נדע לאתר מבעוד מועד את קבוצות הסיכון לנפילות, גם uh, נוכל להעלות המודעות שלהם לסיכון, וגם נוכל אולי באמצעות שיפור השמיעה, גם להפחית את, ה את הסיכון שלהם לנפילות, או למזער אותו לגמרי.